עכשיו תראה, אני שלח לך גם את זה. תפוס. אני עשיתי את זה. עכשיו, יש לי פה משהו שהמצאתי. האותיות שהוא לא מלא. תסביר לי שוב, תסביר שנשמע את האותיות שלא מלאות. מה זאת אומרת? יש, אתה רואה את האות למשל למד, הוא לא מלא, או את העין, אז זה אנשים צריכים למלאות, ובזה אנחנו מסיימים את הכתיבה של הספר תורה. ויש עוד, זה רק מילוי בעצם? זאת אומרת, לא מוסיפים פה עוד איזה שורה? אוקיי, סיימנו בעצם, רק מילוי. רק מילוי. ואז בעצם סיימנו את הכתיבה של הספר תורה. בשם מצוות כתיבת ספר התורה. אני רוצה להגיד משהו שמתאים בדיוק עכשיו. לצלם? כ"ה אלול תשע"ט, המזמנת מברכת, תשע"פ, כאן ברמת עזריאל, באחוזת הבית, שמחבקת, נושאת על כפיים את עיר הנצח שלנו ירושלים. לחברי כמו אחי הרב יוסקי הראל, הנושק ל-75, עלינו אליך, לכבודך, לכבוד כתיבת עוד ספר תורה מרבים, שאתה האבא, האמא, ללידתו, לקביעתו, להוצרתו, הכנסתו לארון, ארונות הקודש בארץ ישראל, עם ישראל. ספר אחד מיני רבים קדושים שהצלת, ניחסת, תרמת לארץ ישראל, עם ישראל. בחודש אלול, אני לדודי ודודי לי, אל תשרי, שנה טובה, מתוקה, מבורכת, ב-75, זמן ציון מכונן, לך לנו, ברק כמעט 75, נכון? עוד לא יום הולדת. זה ספר התורה שבזכותך, הקטן הזה גדול יהיה. יוסקי יקירנו, אתה אחד מהשליחים, המלאכים, המופלאים שהגיע, ירד לעולמנו של מטה, בארץ ישראל, עם ישראל, ועמי ארצות. כמו הנביאים, המלאכים, הגבירים, המושלים, הרוזנים, מתקני עולם, נבחרת, בחרת להניע, להשפיע, לעצב, לחבר, להנציח הלכות ודרכי, ודרכי חיים, חידושים, בריתות, נישואים, גיורים, שמחות, לצאת מעצב לאור החיים, לחבר אנשים באהבת לרחה כמוך. אתה, יש לך זכויות גדולות, ואתה מרחב בין עולמות ואולמות, בחיות רוח אלוקי, תוסס, משוטט בתפילות אל סובבי חבל ארץ ותבל, מתקן עולם, יודע ארץ יהודך, מגרי חייך, שנקבעו אמנם ממרום, אתה משפר אותם, למעלה לאלוקי. ואנו זכינו להיות חבריך, סובביך, ולראות בעיני בשר ודם בהשגחה, תיקוניך, דעתך, דאגתך, תפילותיך, מעשיך, תרומתך, משאלות קיבך למעננו 24/7. יודעים על לחימתך, גבורתך, חזונך, חלמותך, יוסף הראל. אתה לא רק בשבילי איש מופת, אור נר לפיד, מאיר באלף ובעין, מאיר וגם מפיץ אורה תורה להמשך נצח עם ישראל, תערבות הדדית, אחדות אהבת חינם, פרגון שלום לשלום בין ימי הארצות, שבטי ישראל, ובעיקר שלום בין היהודים תחילה. בהצדעה לך הוקרה מכל צלילי הלב הנשמה ממשה כץ באהבת ענק. ואני מוסיף עוד דבר אחד, ש...
אני אומר שאני סבבתי סביבו, בתוכו ומעליו, אני מוכרח לספר עכשיו בהתרגשות, דבר אחד אישי. הבת שלי לא עלינו, לא נשאה את פרי הרחם השני, היא הייתה בלחץ אטומי, באחת משבעת ילדיי, פסיכולוגית אפילו. היא לא ידעה שאני פניתי אליו, והוא עשה תיקונים. הוא אמר לי, תלד בשעה טובה, הכל יהיה בסדר. מה אתה דואג? היא, יש לה ירדת מים, כמו הבת הראשונה, והיא שואלת את אמא, את אשתי, ואת אחותה הגדולה, מנהלת רפואית, מה לעשות? מה היה לבית חולים? מגיעה לבית חולים, אמרו, כמה שעות. והיא יולדת, תוך 20 דקות, בלי זריקות, בלי שום דבר, תינוק, וקוראת לו בלי תיאום, הרי! והילד הבא, שהוא אמר לי, שהיא תלד בג' סיוון, ילדה בג' סיוון, וקראה לו הארי. והכל, בין היתר, בזכות לשמיים, הראל. זהו. כל הכבוד. אז זה כבר שמיים, חזקו בשביל דרשק. נשאריות? יש, אל תדען. אנחנו לא. תודה. ללמוד וללמה את זה שמור ולעשות. זאת אומרת, שנייה, תן לי. זאת התורה של עמו שלי. הוא צריך גם כן. שם יעזור. בשם צוות, בשם צוות, טבעת, ספטוירה. כמה שנים, אבל מה, אבל זה יום מיוחד, כמה מגועת, זה כל חודש תשרה. אני רוצה רק להגיד, כמה מילים. כמה מילים, אני רוצה להגיד, קודם כל אני מבקש מקדוש ברוך הוא, שנתן לי את הזכות, אחרי שאחותי העולמה לפני 9.5 חודשים, שאין אימא, אין לי אבא, אין אף אחד, יש ילדים, יש נכדים, ומחר אני עולה לכותל, ואני מכניס מתחת לתורה ומצוות את דניאל גדליה, בן גדליה, שזה נתן לי את הזכות שלפחות את זה אני יכול לעשות להם, אני מבוגר. בעזרת השם, אני לא בטוח שאני אגיע לחץ, אני לא יודע, לא יודע. עוד חמש, בעזרת השם. ואני רוצה קודם כל לבקש מקודש ברוך הוא, שנתן לי את הזכות לקבל את כבוד הרב יוסי הראל, שבעצם אמרתי שאני אף פעם לא לבד, אני מקודש ברוך הוא. אבל בכל זאת, שאני עדיין נושם ואני בנברא, תשלח לי את מה שאתה חושב שמתאים לי, יותר מתאים מזה, אני לא מאמין, ולהכיר אתכם ואת כל החבורה של הגיבורים הגדולים שהיום ארץ ישראל קיים בזכותם, בוא לא נשכח ולא נזלזל, בלעדיהם לא יודע מה היה קורה בירושלים, כן? ולא יודע מה היה קורה בתעלה, ולא יודע מה עושה שרון הגדול הבולדוזר, זכרו לברכה. אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, תודה שיש את כבוד הרב יוסי הראל עד 120, שאני רוצה ללכת לפניו, למה אני ככה רוצה, אני רוצה ש... זה הרצון שלי, שהוא יישאר אחרי יום אחד, לא הפוך, ככה אני מבקש. חוץ מזה, לברך את דניאל, שיהיה לו תורה מצוות, ושילך ל... לא רק זה, אני רוצה שילמד את תורה עם אמו ואבי ואמו, ושיגדל רק לפי תורה, בלי כפייה. שהוא ילמד תורה, שהוא ידע שהאמת נמצאת בתורה, הכל באהבה, לא בכוח. אמן, אמן. אמן בכוח. אהבה שכינים. אבל איזה מצפות, איזה מצפה, איזה מצפה. תאמין למה שישר עד היום. בחילי ארי, בריאות, פרנסה, פרנסה, בשורות טובות. מזל טוב. ומזל טוב.
מזל טוב, מזל טוב. ארי. הרני כותב, הרני כותב, בשם מצוות, בשם מצוות. זה רבי, מלובביץ', ספר תורה. איזה שם, מה אתה עושה? אתה תעזור, תעזור. השקעה מוצלחת, שיהיה פה ברכה והצלחה, שנה טובה, כבר רטור. סופר, הוא לאכול. וואו, רב לנדו, מזל טוב. שלום הרב. שלום הרב. שלום הרב. זה? כן, בבקשה. שם שעם ישראל להגביל תורה ולאדירה, כי זה הקיור, היסוד לכל גיור. תודה רשמי. קפה, רב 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 רב. אני מתכוון, כל הכבוד בקבוצים,
אני מקבל טלפונים. אז הוא אומר, זה לא מעניין שלי. אני לא מעניין למה אני מקבל פה, כי אני באמצע עולמות עליונים. אבל כל כך הרבה פעמים הוא צלצל, אמרתי, כנראה שזה ביקור. אני פותח את הטלפון. הוא על הקו, זה לא צורף. אני אומר לו, נראה מה קרה. הוא אומר, אתה מוכן לשמוע? ביום השואה הבינלאומי שיהיה היום הערב בשבע בגלל נאומה הכינור מנגן לבן. תגיד לי, אתה פעם חשיר משוגע? לא, לא נשמע לבן ואז נותן לי לשמוע. אני לא יכול להתאפק, אני קורץ לבכי משיח. אני מתחיל להגיד ככה צבוקייס, אני נשוין,
שוין אני אחלוי ומבלעדיי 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 אין אלוהים לאמור Oh, it's
תומך אחרי נועם בכל נתיבותיה שלום אשיבנו על השם אלה ונשום Amen.